בחודש הראשון עוד לא ראו דבר, בחודש השני כמעט אותו דבר, בחודש השלישי הייתה לי קצת בחילה, בחודש הרביעי ראו כבר התחלה. מזל טוב, מזל טוב, נשירה בשמחה, מזל טוב, מזל טוב, גדלה המשפחה, מזל טוב, מזל טוב, נשירה בשמחה, מזל טוב, מזל טוב, גדלה המשפחה, מזל, מזל טוב, מזל, מזל טוב, מזל, מזל טוב, מזל טוב. בחודש חמישי הרגשתי בתנועות, בחודש השישי הוא כבר התחיל לבעוד, בחודש השביעי הוא רץ להתאמן, בחודש השמיני כולם אמרו זה בן. מזל טוב, מזל טוב, נשירה בשמחה, מזל טוב, מזל טוב, גדלה המשפחה, מזל טוב, מזל טוב, נשירה בשמחה, מזל טוב, מזל טוב, גדלה המשפחה, מזל, מזל טוב, מזל, מזל טוב, מזל, מזל טוב, מזל טוב. מה את רוצה? בן או בת? מה חשוב, יא חביבי, העיקר שיצא בריא, מה? אז שיהיה במזל. בחודש התשיעי חיכיתי לו כל יום, הרגשתי שממש בבטן אין מקום, בחודש התשיעי